שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נפתור עוד כמה תרגילים נחמדים במציאת בסיס ומימד למרחב וקטורי. אז בואו נצא לדרך. תחילה כהרגלנו, תזכורת, יש לי V מרחב נוצר סופית, יש לי קבוצת וקטורים V1 עד Vn ב-V. הקבוצה B נקראת בסיס של V אם היא בלתי תלויה לינארית ופורסת את V, ומספר האיברים בקבוצה B, בבסיס B, נקרא המימד של V ומסומן דים V. אז כאמור, נפתור כמה תרגילים. אז הנה התרגיל הראשון. V זה R3 מעל R, ויש לי שני וקטורים V ו-U ב-V, ששניהם שונים מ-0. הם לא וקטור ה-0. בואו נראה כמה סעיפים בהקשר הזה. בסעיף הראשון אומרים לי ש-V ו-U בלתי תלויים לינארית. שואלים אותי, מהו המימד של W, כש-W הוא הספן של V ו-U. אז אנחנו נזכרים שכל תת מרחב הוא מרחב בפני עצמו. ולכן, אם תת מרחב הוא מרחב, יש לו בסיס ויש לו מימד, ואנחנו רוצים למצוא אותו. בשביל למצוא בסיס ומימד ל-W, נצטרך למצוא קבוצה פורסת ובלתי תלויה של W. אבל אמרו לי ש-V ו-U פורסים את W, כי W הוא הספן שלהם. אם W הוא הספן שלהם, אז W נפרס על ידם. בנוסף אמרו לי שהם בלתי תלויים. זהו. ולכן, V ו-U הם בסיס של W, ומהו המימד? כמה וקטורים יש לנו בבסיס? 2. ולכן המימד של W יהיה 2. בואו נראה דוגמה. הנה, יש לנו כאן את המרחב. הצירים של המרחב יהיו הכחול, האדום והירוק, ויש לנו שני וקטורים שיוצאים מהראשית. הראשית היא הנקודה A, מ-A ל-B זה וקטור אחד, קראנו לו, מ-A ל-B קראנו לו U, מ-A ל-C זה הוקטור השני, הוקטור AC זה V, ועכשיו אנחנו מסתכלים על W שזה הספן של שניהם, וזכרו שראינו, זה מרחב ממימד 2. מי עוד אנחנו מכירים מרחב ממימד 2? נכון, המישור, ושימו לב, הספן של שני הוקטורים האלה זה המישור הכחול הזה שאתם רואים כאן, שנוצר על ידי שניהם. הנה, אני אזיז עכשיו את הוקטור C. עכשיו יש לי שני וקטורים אחרים, יש לי מישור אחר. בואו נזיז אותו שוב. הופ, הנה יש לי מישור אחר. כל פעם שאנחנו מזיזים את הוקטור, מקבלים שני וקטורים אחרים, כל הזמן מקבלים מישור. מישור במרחב. הנה המישור הזה במרחב, והנה המישור הזה במרחב, וכן הלאה. אבל שימו לב, אם הוקטורים יהיו אחד על השני, כלומר, וקטור אחד יהיה כפולה של השני, אני לא מצליחה לדייק, אבל תנסו לדמיין. זה זז לי. הנה, כמה שהצלחתי לדמיין, מה נקבל? נקבל קו ישר. נקבל שווקטור אחד הוא כפולה של השני, אנחנו מקבלים קו ישר ולא מישור. קו ישר נוצר על ידי וקטור אחד. אנחנו מצפים למימד שיהיה אחד, ועכשיו נראה את זה גם מבחינה אלגברית. אז הנה, בסעיף ב' V ו-U תלויים לינארית. מה זה אומר תלויים לינארית בשני וקטורים? זוכרים? האחד הוא כפולה בסקלר של השני, כי הם שונים מ-0. אז עכשיו אני שואלת, מה יהיה המימד של ספן V-U? מה יהיה המימד של W? אם הם תלויים לינארית. אז כמו שראינו בציור ובהמחשה ממקודם, אם V ו-U תלויים לינארית והם שונים מ-0, זה אומר שאפשר להשמיט את אחד הוקטורים התלויים. בואו נניח שמשמיטים את U, שהוא כפולה של V, ומקבלים שספן VU שווה לספן של V. אנחנו גם יודעים ש-V שונה מ-0, ולכן הוא פורס ובלתי תלוי. אם הוא פורס ובלתי תלוי, הוא מהווה בסיס ל-V. והמימד של, בסיס ל-W, סליחה, והמימד של W יהיה 1. כלומר, כשיש לנו שני וקטורים, משהו ממימד 2 במרחב, אנחנו מקבלים מישור במרחב. כשיש לנו משהו ממימד 1 במרחב, אנחנו מקבלים קו ישר במרחב. וזה בדיוק מה שראינו בהדגמה. בואו נעבור לדוגמה 2. אני קוראת לזה דוגמת הקומבינות. למה דוגמת הקומבינות? כי אני מסתכלת עכשיו על V שהוא C2 כמרחב וקטורי מעל R. מה הקומבינה כאן? כן, אנחנו רגילים ש-C2 הוא מרחב וקטורי מעל C,
עכשיו אני עושה קומבינה, אני משנה את השדה מעל R. בזמנו ראינו שהדבר הזה הוא מרחב וקטורי. לעומת זאת, לו הייתי לוקחת R2 מעל C, ראינו בזמנו שזה לא מרחב וקטורי. אז על זה לא נדבר כאן. אבל כאן יש לנו מרחב וקטורי חדש, לא סטנדרטי, ונרצה לדעת מה יהיה המימד שלו ולמצוא לו בסיס. אז בואו נתחיל. אנחנו רוצים למצוא קבוצה פורסת ובלתי תלויה ליניארית של V. אז מה אנחנו עושים? לוקחים איבר כללי ומוציאים סקלרים. הנה איבר כללי ב-C2, A ועוד BI, C ועוד DI, כש-A, B, C ו-D הם מספרים ממשיים. וזכרו, אנחנו מעל R, לכן מותר לנו לכפול רק בסקלרים ממשיים. אני לא יכולה להוציא את A ועוד BI החוצה כי הוא מספר לא ממשי. אבל אני כן יכולה להוציא A החוצה, B החוצה, C החוצה ו-D החוצה, וככה זה ייראה. A ועוד BI, C ועוד DI שווה, A פעמים 1, 0, כי A נמצא פה פעם אחת וברכיב השני לא, ועוד, עכשיו אני מוציאה את B. B לא נמצא כאן, הוא נמצא כאן והוא כופל את I, והוא לא נמצא ברכיב השני, לכן אני אקבל I 0. אותו דבר כשנוציא את C, נקבל 0, 1, וכשנוציא את D, נקבל 0, I. הוצאנו רק סקלרים ממשיים. קיבלנו קבוצה פורסת. הקבוצה 1, 0, I, 0, 0, 1, 0, I, פורסת את C2 מעל R. עכשיו אנחנו רוצים לבדוק תלות. כדי לקבל בסיס צריך לבדוק תלות לינארית. איך בודקים תלות? לוקחים סקלרים, לוקחים צירוף לינארי ומשווים ל-0. הנה, A פעמים הראשון ועוד B פעמים השני ועוד C השלישי ועוד D הרביעי שווה ל-0. אם נחבר את הכל, מה אנחנו מקבלים? ברור, את מה שהיה לנו מקודם. אנחנו נקבל ש-A ועוד BI שווה 0, C ועוד DI שווה ל-0. ואת זה אנחנו רוצים לפתור. A ועוד BI שווה ל-0 ועוד 0i, C ועוד DI שווה ל-0 ועוד 0i. ואנחנו פותרים את זה מעל הממשיים. איך עושים את זה? כמובן, משווים חלק ממשי וממשי וחלק מדומה ומדומה. מה נקבל מזה? ברגע שנשווה נקבל שגם A, גם B, גם C וגם D הם 0. A שווה ל-0, B שווה ל-0. וכנ"ל בצד שני. קיבלנו שכל הסקלרים הם 0, ולכן הקבוצה בלתי תלויה לינארית ו-B מעל R. זכרו, כי הסקלרים ממשיים. מה אני מסיקה מזה? אם זו קבוצה פורסת, את C2 מעל R, והיא גם בלתי תלויה לינארית מעל R, זהו, היא מהווה בסיס ל-C2 כמרחב מעל R. ולכן מה יהיה המימד? בואו נספור, 1, 2, 3, 4. המימד יצא 4. מוזר, נכון? היינו רגילים שקודם זה 2, עכשיו זה 4. קדולמדה שואל אותנו איך יכול להיות שמעל C הוקטורים היו תלויים לינארית. אם אני ארצה לפתור את המשוואות האלה מעל C, בואו נראה איך זה נראה. A ועוד BI שזה 0 ועוד 0i זה בעצם 0. עכשיו אני רוצה לפתור את זה במרוכבים, כי אם אני נמצאת מעל C, מותר לי לפתור מעל המרוכבים. איך זה ייראה? בבקשה, נעביר אגפים, נקבל ש-A שווה למינוס BI, מותר. למשל, נבחר פתרון A שווה למינוס I, B שווה ל-1, ויש לנו איזשהו פתרון שונה מ-0, מעל C. מעל R זה לא יעבוד, ולכן אנחנו מקבלים שמעל C הקבוצה באמת תלויה לינארית. נכון, מותר לנו לכפול ב-I, ושימו לב, I0 שווה ל-I פעמים 1,0, הם תלויים מעל C, אבל I0 אי אפשר לכפול באיזשהו סקלר ממשי בשביל לקבל את 1,0, ולכן I0 ו-1,0 מעל R הם בלתי תלויים לינארית, ולכן הם יכולים להיות חלק מהבסיס שלנו. עכשיו נשאלת השאלה אם כך, למה יהיה שווה המימד של C2 על 2 מעל R? כלומר מטריצות ריבועיות 2 על 2 עם מספרים מרוכבים, אבל כמרחב וקטורי מעל R. מה אנחנו נעשה? את אותו טריק שעשינו קודם. אנחנו ניקח איבר כללי, נוציא סקלרים ונקבל משהו דומה למה שהיה לנו קודם.
אני לא אעשה את כל התהליך, אני רק מראה מה יוצא בסוף. יש לנו פה מטריצות 2 על 2, שאנחנו מוצאים את החלק הממשי, מקבלים את 1. מוצאים את החלק המדומה, זכרו, החלק המדומה הוא ממשי, מקבלים את I. אחר כך גם מהרכיב השני, מוציאים את החלק הממשי, מקבלים 1. מוציאים את החלק המדומה, מקבלים את I, וכן הלאה. בכל מקום יש לנו פעם את 1, פעם את I, פעם את 1, פעם את I. והקבוצה הזו, בדיוק כמו שראינו קודם, תהיה בלתי תלויה לינארית מעל R. מעל C היא תלויה לינארית, מעל R היא בלתי תלויה. מה יוצא המימד? תספרו כמה מטריצות יש פה, ונקבל שהמימד הוא 8. עכשיו, אני משאירה לכם לבדוק לבד, שהמימד של C מעל R, כלומר המרוכבים כמרחב וקטורי מעל השדה R, המימד יהיה 2. של C3 מעל R, המימד יהיה 6. של המטריצות 2 על 3 מעל R, המימד יצא 12. ושל פולינומים עם מקדמים מרוכבים, ממעלה לכל היותר 4 מעל R, מה יצא המימד? 10. זכרו, כל אלה מעל C יצא 1, יוצא פה 3, יוצא פה 6, יוצא פה 5. מעל C יוצא פי 2. בואו נכתוב את זה באופן כללי. אם V הוא מרחב וקטורי מעל C, V הוא משהו מרוכב ומסתכלים עליו כמרחב מעל המרוכבים, ונניח שהמימד של V מעל C הוא N. מה יקרה במקרה הזה מעל R? המימד של אותו מרחב מעל הממשיים R יהיה שווה לשני N. המימד גדל פי 2. למה פי 2? כי בכל רכיב צריך לדאוג לחלק הממשי ולחלק המדומה, ולכן הכל גדל פי 2. זהו, משאירה לכם את זה כתרגיל לבדוק. זהו חברים, תודה רבה להפעם, אנחנו ניפגש בפעם הבאה ונמשיך לפתח את התיאוריה. תודה רבה.